שלום לכם. בואו נדבר על שוויון. מה זה בעצם שוויון? מה התכונות שמקיים שוויון? אצלנו שוויון הוא יחס כמו כל יחס אחר, אז אפשר לדבר על התכונות שלו. תכונה אחת אפשר לנסח בתור א' היא א', או בניסוח מתמטי A שווה A לכל A. זה חוק בסיסי בפילוסופיה ובמתמטיקה שמכונה חוק הזהות, ומיוחס כבר לאריסטו, אם כי לייבניץ הוא זה שניסח אותו בצורה שהצגתי כאן. בהקשר של יחסים קראנו לתכונה הזו רפלקסיביות. אם כן, שוויון הוא יחס רפלקסיבי. עוד תכונה של יחסים שראינו בפעם הקודמת נקראת סימטריה, והיא מובנת מאליה כשמדובר על שוויון. הרי אם ניקח את הביטוי A שווה A ונחליף את האגפים, שום דבר לא ישתנה. אם כן, שוויון הוא גם יחס סימטרי. והנה עוד תכונה אחת שמופיעה בספר יסודות של אוקלידס, שהוא הבסיס לגיאומטריה שלומדים עד היום בבית הספר. התכונה הזו היא מספר 1 ברשימת 5 המוסכמות הלוגיות שאוקלידס מתאר בפתח הספר. היא אומרת, 2 גדלים השווים לגודל שלישי שווים ביניהם. או בניסוח אחר, אם A שווה ל-B וגם B שווה ל-C, אז A שווה ל-C. כלומר, מה שכינינו בשם טרנזיטיביות. אם כן, כדי לסכם, שוויון הוא יחס רפלקסיבי, סימטרי וטרנזיטיבי. כעת נשאלת השאלה, האם כל יחס שהוא רפלקסיבי, סימטרי וטרנזיטיבי יהיה שוויון? התשובה שלילית. יש המון יחסים כאלו שאינם שוויון. לכן נתתי להם שם מיוחד, יחסי שקילות. מצד אחד, היחסים הללו אינם שוויון, אבל מצד שני, הם חולקים כמה תכונות מהותיות שיש ליחס השוויון, ולכן הם יהיו מאוד דומים לשוויון. אינטואיטיבית, אני יכול להגיד שיחס שקילות מצביע על איברים שהם שווים באספקט מסוים, שהוא זה שמהותי לנו בדיון. בואו נראה דוגמאות. נתחיל עם מילון. מילון הוא בעצם קבוצה של מילים בעברית, כשמוסיפים לה עוד קצת סדר. בפרט, המילון מחולק לחלקים. בהתחלה יש בו את כל המילים שמתחילות באלף. אחר כך יש בו את כל המילים שמתחילות בבית, וכן הלאה. אני יכול להגדיר יחס R על מילים בצורה הבאה. 2 מילים הן ביחס R, אם האות הראשונה שלהן זהה. קל לראות שזה יחס שקילות. ברור שלכל מילה, האות הראשונה שלה זהה לאות הראשונה שלה, אז יש לנו רפלקסיביות. ברור שאם האות הראשונה של U שווה לאות הראשונה של V, אז האות הראשונה של V שווה לאות הראשונה של U, אז יש לנו סימטריה. וברור שאם האות הראשונה של U שווה לאות הראשונה של V, ששווה לאות הראשונה של W, אז האות הראשונה של U שווה לאות הראשונה של W, אז יש לנו טרנזיטיביות. אז זו דוגמה ליחס שקילות, ושימו לב שהמילים במילון מקובצות בגושים, כך שבכל גוש כל המילים שקולות זו לזו. הגוש של האות א', הגוש של האות ב' וכן הלאה. בואו נעבור עכשיו לדוגמה מספרית, של יחס שקילות מעל קבוצת המספרים הטבעיים N. רובנו מכירים כבר את החלוקה של הטבעיים לזוגיים ואי-זוגיים, כלומר למספרים שמתחלקים ב2 ומספרים שלא מתחלקים ב2. בואו נעשה משהו דומה עבור 3. אני אגדיר יחס R, שבו נמצאים זוגות של מספרים שהשארית שמתקבלת כשמחלקים אותם ב3 היא שווה. כך למשל המספרים 0, 3, 6, 9, כולם מחזירים שארית 0 כשמחלקים אותם ב3, ולכן כל זוג מביניהם שייך ליחס. לעומת זאת 4 מחזיר שארית 1 כשמחלקים אותו ב3, ולכן הוא לא יהיה שקול ל-0 או ל-3, אבל הוא כן שקול ל-7. ואילו 8 מחזיר שארית 2 כשמחלקים אותו ב3, ולכן הוא לא שקול ל-0 או ל-4, אבל הוא כן שקול ל-5. למעשה, אפשר לחלק את הטבעיים ל3 קבוצות בדיוק. המספרים שמחזירים שארית 0 בחלוקה ב3, אלו שמחזירים שארית 1, ואלו שמחזירים שארית 2. כך שהאיברים בכל קבוצה שקולים אלו לאלו. אני אפילו יכול לתת לקבוצות הללו סימונים, 0, 1 ו-2, עם קו מעליהם, על פי השארית. בצורה הזו מומחש העיקרון שהאיברים בכל קבוצה שווים באספקט מהותי אחד שלהם,
במקרה הזה האספקט הוא השארית בחלוקה ב3. הדוגמאות שהראיתי ממחישות רעיון נוסף שעומד בבסיס השימוש ביחסי שקילות. יחסי שקילות משרים חלוקה של הקבוצה שמעליהם הם מוגדרים. אפשר לחשוב עליהם כאילו הם לוקחים איברים בקבוצה ומדביקים אותם אחד לשני, כך שמקבלים מין גושים שכאלו, שביחד מהווים את הקבוצה המקורית. הגושים האלו נקראים מחלקות השקילות של היחס, ונעסוק בהן בפעם הבאה. להתראות בינתיים.